הימים האחרונים שאנחנו כולנו מתמודדים איתם הם ימים מלאים במתח וחרדה והצפה. אנחנו כולנו בעוררות פיזית ורגשית מאוד מאוד משמעותית. אנחנו, הילדים הפרטיים שלנו, הילדים שאנחנו עובדים איתם במסגרות חינוכיות והתנדבותיות וטיפוליות. עבור הרבה מאוד אנשים המטבח מהווה איזשהו עוגן, איזשהו מקום מפלט, מקום של עשייה, מקום של יצירה, מקום שנותן הקלה ו-well-being. אני רוצה להזמין אתכם רגע אל המטבח הטיפולי כדי לעשות מחשבה משותפת איך אנחנו יכולים להשתמש במטבח בצורה הכי טובה בתקופה הזאת. כשאנחנו נכנסים לאיזושהי חוויה בישולית במקום שאנחנו נמצאים בו כרגע, אנחנו רוצים להזמין חוויה שהיא יותר אסופה, יותר מאורגנת, יותר נשלטת, יותר מסודרת, יותר תפקודית. ולכן אנחנו נבקש להזמין גם אל העשייה הבישולית שלנו ואל המטבח חומרים שהם כאלה. חומרים כמו שוקולד מומס, או ביסקוויטים מפוררים, או בכלל דברים מאוד מאוד פירוריים ונוזליים, דברים מאוד דביקים שמלכלכים מאוד את הידיים, דברים כאלה הם מזמינים אצלנו חוויה שהיא בלתי נשלטת, חוויה לא מאורגנת, חוויה מציפה, חוויה מעוררת חרדה. אלו לא הדברים שאנחנו רוצים להזמין כרגע. לכן אנחנו נקרא אל המטבח את החומרים היותר מאורגנים, ירקות ופירות קשים שאנחנו יכולים לחתוך אותם, דברים שאפשר להכניס אותם לתוך תבנית שהיא מארגנת ומסדרת. אנחנו יכולים לעבוד עם בצק פריך קר ולקרוץ ממנו עוגיות. אנחנו יכולים לעשות בורקס אולי, שבתוכו יש מלית יחסית יציבה של גבינות, ואנחנו נוכל לו תפוח אדמה, ואנחנו נוכל לסגור אותו היטב ולארגן אותו. הדברים האלה יזמינו אל העשייה הבישולית שלנו ואל המטבח את הכוחות המתפקדים, המארגנים, אלה שמזמינים את השליטה שלנו, ומזמינים גם איזושהי הקלה ורווחה נפשית בתקופה הזאת. אני מאחלת לכולנו ימים טובים יותר.